אני לוקח זמן בין פקיעין לבית ג'אן, רמזים של גאולה והצבא בפעולה. שם ידעתי אהבה, היא הייתה כל כך טובה. זוג עיניה זוג יונים, לא קוראת עיתונים, לא אכפת לה שום דבר, יוצאת בלילה לכיכר, מדליקה הפתיליה ומחכה לבחיר ליבה. מי זה בא בדמות ענן עמוד עשן, כל הלילה על האש, על נפשנו אבקש. יום אחד הכל יפרח, הלב של העולם נפתח. יום אחד הכל יפרח, הלב של העולם נפתח. איך פניה משתנים כמו במעשה כשפים, השכנים מתלחשים ושעסק שדים. כשהירח מתמלא על פניה אור עולה, על הבוקר היא יוצאת אל הוואדי ללקט, מסתבר ותאנים היא תביא לה